שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על האופן שבו מגדירים שקילות עוצמה של קבוצות ולמה. והפעם הגיע הזמן להפשיל שעופלים ולראות דוגמאות טכניות. נתחיל עם מה שכבר ראינו בסיפור המלון של הילברט. במלון, כזכור, המספרים של החדרים היו מספרים טבעיים החל מאחד. זו קבוצת כל הטבעיים שגדולים מאפס, שאני מסמן ב-N עם פלוס למעלה. אם נחשוב על האורח החדש שהגיע למלון בתור המספר 0, אז מה שהילברט עשה במקרה הזה הוא להשתמש בפונקציה f של n שווה ל-n פלוס 1, שתחומה הטבעיים והטווח שלה הוא הטבעיים החיוביים. קל לבדוק שזו באמת פונקציה חד-חד ערכית ועל. עכשיו למשהו שיהיה דומה למקרה השני של המלון של הילברט. אני רוצה לקחת שני עותקים שונים של הטבעיים ולהראות פונקציה הפיכה מהייחוד שלהם אל הטבעיים. אבל מה זה אומר עותקים שונים של הטבעיים? אם אני סתם מאחד את הטבעיים עם עצמם, אני לא אקבל קבוצה גדולה יותר. אז אני אשתמש בטריק. אני אקח את הטבעיים ואכפול אותם קרטזית בסינגלטון 0, ואאחד את זה עם הטבעיים כפול הסינגלטון 1. בפועל זה יוצר קבוצה של איברים שהם זוגות סדורים, כאשר האיבר הראשון בזוג הוא מספר טבעי והשני הוא או 0 או 1. עכשיו, אני אגדיר פונקציה מהייחוד הזה אל הטבעיים שפועלת כך. היא לוקחת את הזוג NB, כופלת את N ב-2 ומחברת את B לתוצאה. קל לבדוק שזו באמת פונקציה הפיכה ושזה דומה למה שקרה במלון של הילברט. שם האורחים של המלון שייכים לעותק של N שכפלנו ב-0, והאורחים החדשים שייכים לעותק של N שכפלנו ב-1. ועכשיו אני רוצה להראות משהו שונה לגמרי. הקטע הפתוח 0-1 הוא קבוצת כל המספרים הממשיים שהם גדולים מ-0 וקטנים מ-1. ואני רוצה להוכיח שהקבוצה הזו שקולת עוצמה לכל המספרים הממשיים. וזה די מפתיע, כי זה אומר שבגישה שלנו, הקטע הקטנטן הזה הוא מאותה עוצמה כמו כל ציר המספרים. את התוצאה הזו אני אראה בכמה שלבים. בשלב הראשון, אני רוצה שתכירו ידידה טובה שלי, הפונקציה הטריגונומטרית טנגנס. אם אתן לא מכירות אותה, לא נורא. ההגדרה שלה לא באמת חשובה. חשוב רק מה שאפשר לראות בתמונה שלה כאן, שבין הערכים מינוס חצי פאי וחצי פאי, זו פונקציה שהיא חד-חד ערכית ועל כל המספרים הממשיים. כלומר, הקטע הזה של מינוס חצי פאי עד חצי פאי הוא אכן שקול עוצמה לכל הממשיים, וטנגנס מוכיחה את זה. אבל איך זה קשור לקטע מ-0 עד 1? זה קטע שונה. הרעיון הוא שאני יכול איכשהו לקחת את הקטע 0-1 הזה, ולמתוח או לקבץ ולהזיז אותו, ובסוף לקבל בדיוק את הקטע ממינוס פאי חצי עד פאי חצי. בואו נתחיל מלמתוח אותו. האורך של הקטע 0-1 הוא פשוט 1. האורך של הקטע ממינוס פאי חצי עד פאי חצי הוא בדיוק פאי. אז בואו ניקח את הפונקציה שכופלת כל מספר בפאי. אם אני אפעיל את הפונקציה הזו על הקטע מ-0 עד 1, אני אקבל את הקטע מ-0 עד פאי. אז הפונקציה הזו מוכיחה שהקטע 0-1 שקול עוצמה לקטע מ-0 עד פאי. עכשיו, אני יכול לקחת את הקטע מ-0 עד פאי ולהזיז אותו מרחק של חצי פאי שמאלה על ציר המספרים. את זה אני עושה על ידי פונקציה שמחסרת חצי פאי מעקלת. התמונה של הפונקציה הזו על הקטע מ-0 עד פאי היא בדיוק הקטע ממינוס חצי פאי עד חצי פאי. ולכן זה מוכיח שהקטע מ-0 עד פאי שקול עוצמה לקטע מינוס חצי פאי עד חצי פאי. קיבלנו שרשרת של שקילויות עוצמה של קבוצות, ומתכונת הטרנזיטיביות של שקילות עוצמה שהוכחנו בסוף הפרק הקודם, קיבלנו את התוצאה שרצינו. אם אנחנו רוצים פונקציה מפורשת מהקטע 0-1 על כל R, אנחנו פשוט צריכים להרכיב את הפונקציות שהצגנו כאן. נקבל את הפונקציה טנגנס של פאי כפול x פחות חצי פאי. לסיום, בואו נדבר על משהו שמזכיר את מה שהלך במקרה השלישי של המלון של הילברט. זה עם האוטובוס בעל אינסוף הקומות.
השתמשנו שם בפונקציה שמקבלת זוגות של טבעיים חיוביים, i ו-k, ומחזירה את הראשוני האי-זוגי ה-i בחזקת k. אז אמרתי שבמלון נשארים כך חדרים ריקים. למשל, חדר 15 נשאר ריק. המשמעות בלשון פונקציות היא שהפונקציה f הזו איננה על. היא כן חד-חד ערכית, כלומר, כל אורח משוכן במלון בחדר משלו ואין התנגשויות. אבל המלון לא בתפוסה מלאה אחר כך. אז הפונקציה f הזו אינה מוכיחה בפני עצמה שקילות עוצמה בין n פלוס כפול n פלוס ובין n פלוס. אבל היא כמעט מוכיחה את זה. באיזה מובן? יש משפט שנראה בהמשך שנקרא משפט קנטור-שרדר-ברנשטיין, שאומר את הדבר הבא. אם a ו-b הן קבוצות, ויש לנו פונקציות f מ-a אל b ו-g מ-b אל a, כך ש-f ו-g הללו שתיהן חד-חד ערכיות, אז קיימת פונקציה h מ-a אל b שהיא חד-חד ערכית ועל. או, בשיטת הסימון האחרת שהצגתי, אם העוצמה של a קטנה או שווה לעוצמה של b, והעוצמה של b קטנה או שווה לעוצמה של a, אז העוצמה שלהן שווה. במקרה שלנו, הפונקציה f שראינו היא חד-חד ערכית בכיוון אחד, ובכיוון השני קל למצוא פונקציה חד-חד ערכית. למשל, g שעל קלט n מחזירה את הפלט שהוא הזוג n1. ועכשיו, משפט קנטור-שרדר-ברנשטיין מוכיח את השקילות שרצינו. אז זהו זה להפעם, נתראה בפעם הבאה.